הזמן את השנים יניס, וקצת בינה בלב מכניס, אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה לי. האם נפרח להיות שושן? האם נאור בניצוץ נושן? האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי? ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה? לאן נמשכת המסילה? לאן הולכת התפילה? ומי ישיב לשאלה? ומי ישמע לי? ומי יפתח לי לבבו? ואם אלך לאן נבוא? האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי? ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה? אני הולכת לישון, אני נרדמת. עברו, אני חושבת את זה 10 דקות מאז שנרדמתי, ואז גבי מעיר אותי. רגע, מה עושים זה? קומי, יש לך אורחים. אני אומרת לו, איזה אורחים בצרפת? באמצע סוף העולם, אתה נורמלי? קומי, אני פותחת את העיניים, אני באמת רואה... את רואה את... אני רואה, לא, אני ראיתי דמות, לא זיהיתי. ראית סתם דמות? ראיתי דמות. נו. מסתבר שהדמות הייתה גלית. זה הלך לישון עוד פעם בטח, לא? לא, קמנו. לא נכון, חזרת לשמת בראש על המיטה, אמרת, רגע, זה אמיתי או שאני חולמת? נכון, ואחרי זה קמנו והתלבשנו והלכנו לשתות קפה באמצע הלילה. בטוח. טוב. אז זהו, ובסוף לא, אבל אז 3 ימים. יומיים. כל רגע היא אומרת לי. אני לא מאמינה שאת פה. פשוט חלום. רק אני וזו רק את, וזה הרבה וזה כה מעט, ואיך נדע כי לא לריק עברו חיינו? האם עמלנו לא לשווא? האם ביתנו לא יחרב? האם תחיה האהבה גם אחרינו? ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא נמצא תשובה? מיקס גבריאליס וגם אריקס דינקיס מנגנימוס ושרימוס מקליטים עושים צריך לקנות לה מתנות. הפי. ושמחו בשמחתך ומחאו כפיים, נגנו ושירו בקול חזק ובמצלתיים. ואיך נדע אם יש תקווה שכשנבוא
שנבול נמצא תשובה. מיקס גבריאליס וגם אריקס דינקיס מנגנימוס ושרימוס מקליטימוס עם מורנוס. מיקס גבריאליס וגם אריקס דינקיס אוהבימוס תחיימוס.